עדיין לא הבנתם איך עושים 24% על הכסף שלכם תוך פחות מחודש, בלי בנקים, בלי מתווכים, הכל חוזר אליכם, הבטחה מאוזרת, חוזר חכם בבלוקצ'יין. אפשר ממש לעשות כאן כמה אלפי שקלים תוך פחות מחודש בכמה לחיצות כפתור, מאוד פשוט, כולם ממש מדברים על זה עכשיו. החלטתי ממש לבדוק את זה בעצמי. שמתם 2,000 שקל, אחרי 28 יום קיבלתם 2,480 שקל. קוראים לזה ביטנס, אתם לא משקיעים, אתם מלווים USDT. אפשר לשים לזה יום, לשבוע, ל-14 יום, אחוזים משתנים, כאשר 28 יום אתם מקבלים 24%. המימוש נסביר בסרטונים הבאים. הנה פקודה ששיגרתי, $1,963, חוזר אליי אחרי 28 יום, $2,434 בלייב. נשאר כאן ממש, אפשר לראות חצי דקה, שעון רץ לאחור, כך נראה הארנק. אפשר לראות שיש כאן 0 USDT, נגלול טיפה למעלה לבלנס, אפשר לראות ממש שזה מסונכרן, יש פה 0 USDT, יש לנו כאן שנייה וקומפליט, חזרנו לארנק, רענון קטן, בום, אפשר לראות כאן את $2,433 ממש בארנק, והנה הם אפילו מופיעים בבלנס. אפשר לשגר את הפקודה הזאת שוב פעם ל-28 יום, ושוב פעם לעשות 24% תוך 28 יום. מדהים. אז כן, הביטנס קיבלו כאן דוחות עבור סריקות. התכנים כאן, כמו שאתם מכירים, לא מהווים ייעוץ פיננסי, מומלץ לחקור ולבדוק בעצמכם. מוזמנים לעקוב אחרינו, טלגרם, טיק טוק, יוטיוב, להשאיר פרטים ואולי נחזור אליכם.